אנחנו אחרי שבוע של מלחמה, לצערנו לא רואים את הסוף. בתחילת השבוע כולנו היינו בשוק, חוסר ודאות מוחלט, ובהתאם העיקר היה פשוט להיערך למצב ולהכין גיבוי לתקופה ארוכה של קושי. במובנים רבים חוסר הוודאות עדיין שולט, אבל יחד עם זה, לחיים יש כוח והם נמשכים, וגם במצב חירום אנחנו רוצים וצריכים לנהל אותם. אז בלי לנטוש את מה שכל אחד משתדל לעשות למען עם ישראל, כל אחד מה שמתאים לו, חשוב מאוד גם להניע את העסק קדימה. גם כי אנחנו זקוקים לזה כלכלית, גם כי זה נותן לנו יציבות נפשית ושמחה שכל כך נחוצים בימים האלו, וגם כי הלקוחות שלנו פשוט זקוקים לנו, גם בתקופות כאלו. אנחנו כבר מתחילים לראות התעוררות של תנועה בעסקים מסוימים, ואחרים עדיין ממש לא, אבל בכולם יש כמה דברים שיכולים להועיל בתקופה הזו. אחד זה לחשוב איזה ערך ספציפי אני יודע לתת ללקוחות שלי עכשיו. מוצר קיים עם התאמות, בלי התאמות, מוצר חדש לגמרי שפתאום מתאים. הבסיס הוא לשאול מה הלקוחות צריכים ממני עכשיו ואיך אני יכול לתת להם את זה. תחשבו ותנסו לייצר מוצר כזה. 2. לשווק באמצעות ערך מהסוג הזה. בין אם זה חומר חינמי או פרסום ממוקד למוצר בתשלום, העיקר שזה רלוונטי. בימים הראשונים החינם שלט בהכל, ובמידה של צדק אנשים עוד היו בשוק ורצו להרגיש את הבן אדם לחברו, אבל יום ועוד יום שעובר מביא איתו יותר בשלות לחזור לרכישות, לא רק חינם, ואנחנו רוצים להיות שם כשזה קורה. 3. תתחילו לחזור למתעניינים, אלה שהיו איתכם בתהליך לפני החגים, אולי הם עוד בעניין. 4. זה לצמצם הוצאות, אבל על זה אנחנו נצטרך לדבר בנפרד. אם תהיה בקשה מכם, נעשה סרטון. בכל מקרה, חשוב מאוד להישאר פעילים בתקופה הזאת, גם בחינם, ולהיות ערים לאפשרות לחזור למכור. יציאה מהעסק היא האופציה הפחות טובה בתקופה הזאת. ויחד עם זה, להמשיך להיות ביחד עם כל עם ישראל, לעשות כל אחד מה שהוא יכול, ולהמשיך להתפלל שאנחנו נסיים את המערכה הזאת בקידוש השם, בלי או כמה שפחות נפגעים נוספים, ובהקדם. בעזרת השם, אמן.